חפר במשה, מלווייתנית פלימית, ריבן פה שושנים, אני באיזה שהיא שנת מנורבה, נראה לגבי המשך, בכל מקרה אני פה כמה קורסים. אני עצמי מלווייתנית פלימית, יש לי קליניקה בגרמנה, אני מטפלת המון מסתדרתיים, יש לי גם התמחות בסוכרת, בזמנו היה קורס מלווייתניות בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, שאנחנו קורס שנתי שקיבלנו ממש התמחות בסוכרת, ותעברו כרגע בינתיים זה בכל מקרה, כשרציתי להכין את ההרצאה, אז חשבתי מה בעצם אני, על מה אני באה לדבר בשעה על סוכרת, כי זה נושא כל כך רחב, כי אני מדברת גם עם, אני מטפלת גם בסרטים טייפ 1 שמזריקים, ואז אנחנו מלמדים אותך איך לאכול בהתאם לזרקות. אני מטפלת גם בילדים, אני מדברת גם בטייפ 2 וגם בנשים עם סוכרת עליונית. עכשיו, מכל המגוון הזה, חשבתי שיהיה הכי נכון להביא את טייפ 2, שזה הסוכרתים השמנים שאנחנו רואים הכי הרבה. כי בסופו של דבר, את רוב הסוכרתים שמזריקים אינסולין, הם עוברים הדרכות מיוחדות עם דיאטניות ומרפאות סוכרת, שבדיוק מכוונות אותן עם הגרמים של הפחמימות והזרקות, וזה נושא מאוד מורכב. אבל הסוכרתים השמנים שאנחנו רואים אותם והם באים אלינו ואנחנו צריכים לעזור להם, אז וזה כמובן ההתמחות שלנו. עכשיו, מי שעושה... גם שהם גבולים, אפילו שהם לא בצופה. כשהם באים, אז רגע, תכף אני אגיד את הערכים. מי שכאן, קודם יואב שם, מי שמטפל במגע, אז לא לקח פאפורס בתזונה? אלה שבמגע זה רק מגע? שם, יש אלקטיקה. שכן. אוקיי. זה קצת, אוקיי, כי יש אוכלוסייה מעורבת שאתה, הנטרופטים, וזה שכבר יודעים את התזונה, צריכים רמה יותר גבוהה. מי שלא לקח בכלל תזונה, זה קצת יותר קשה. טוב, בואו ננסה למצוא איזושהי אחדות. אל תתייחסי כאילו יש כאן נטרופטים. תתייחסי רק על הספקסולוגיה. ככה, תגידו נטרופטים, זה לא ככה, זה לא ככה. זה השתלמות במיוחד בקטע של התזונה, זה גם נטרופטים. בכל מקרה, אנחנו עובדים על מה אנחנו מסתמכים. יש שני מחקרים גדולים שנעשו ב-94, בסביבות השנים האלה. אחד זה, לא יודע כל כך טוב, זה ה-DCCT, זה מחקר ענק שנעשה על סוכרתים, מה שנקרא Diabetes Control and Complication Trial, ובאמת מצא שככל שאנחנו דואגים לאזן יותר את הסוכרת, גם מבחינת האוכל, גם מבחינת פעילות גופנית, אנחנו נמנעים סיבוכים. זאת אומרת, ככל שנאזן, אנחנו מונעים את הסיבוכים. ואחת הדברים, אחת הנאות הכי גדולות שלי באמת בקליניקה, שאנשים שבאים עם סוכר, מצליחים בעזרת תזונה ואוכל נכון, כמו שאמר יואב, סוכר נעלם. זה לא שהמחלה נרפאה, זה כרוני, יש לו איזה שם. אם הוא יפסיק להתאמן ויפסיק לו כבר נכון, הסוכר יחזור. אבל בכל אופן, הוא במצב טוב של... מבחינת... רגע, השם שלי לא... גם כזה, זה רק השם של ה... כי לא רואים איתן מה זה כאילו. מה לא רואים? המחקר השני. המחקר השני זה UK, אני רוצה לחזור פשוט, PDS. זה United Kingdom, זה עצור איזה, זאת אומרת, זה אנגליה, PDS Prospective Diabetes Trial. זאת אומרת, שוב מחקר שגם כן בדק את הקטע של השפעת התזונה על סיבוכי הסוכרת. עכשיו הוא בדק בסוג 2. כן, זה לגבי סוג 2. עכשיו, המטרות שלי זה טיפול בחולי סוכרת. אני רוצה, החולי סוכרת בדרך כלל, בדרך כלל זה תסמונת מטבולית שכוללת גם לחץ דם, שכוללת גם שומני דם, לפעמים גם יוריק אסיד. זה כל מה שאנחנו יודעים לגבי הסינדרום X, מה שקורה בזמנו. מכירים את זה? בתסמונת מטבולית לא מכירים, זאת אומרת, יש אנשים שיש להם את כל הקובץ הנחמד הזה, לחץ דם, סוכר, שומנים, הכול. אנחנו צריכים לטפל בכל, לא רק בסוכר. אנחנו רוצים להשיג משקל גוף סביר. באמת, זה אחד הדברים, זה א' ב' של טיפול בסוכרתים. לפני שאנחנו מתחילים תזונה, רוב הסוכרתים הם אנשים שמנים. דבר ראשון, לרדת במשקל. עכשיו, כשיורדים במשקל, הסוכרת משתפרת פלאים. עכשיו, זה לא תמיד המשקל הרצוי. זאת אומרת, מה שמגיע, צריך לעודד אותם, כי מגיע הסוכרתי השמן הזה, שאולי שותה לפעמים 90 או 100 קילו, וואי, יש לי 30 קילות שהסוכר יתאזן, מי בכלל צריך להתחיל להשקיע מאמץ? לא. בלי שום קשר למשקל גוף התחלתי, גם אם הוא שותל 120 קילו, לפעמים כשהוא יורד 5 קילו, אני ראיתי סוכרים שירדו 5 קילו, הסוכר היה בסדר, הוא התחיל להיות בסדר, במגמת למטה. אז לא תמיד צריך להוריד 30 קילו שזה יהיה בסדר, לעזור לפעמים עם הקילוגרמים הראשונים. ברור שאנחנו צריכים למנוע את הסיבוכים, להתייחס אליהם. הקטע הוא שבאמת
מבחינת בריאה, תראו, אני לא כל כך עזור על כל עקרונות התזונה הנכונה, כי באיזשהו מקום, זה קורס שלם, יש קורס שלם שעברתי של תזונה נבונה. אנחנו, אני אתן תכף להסביר מה אני אתן בגלל איזה שני גשים. בכל מקרה, רמות סוכר קטינות לסכרתיים, אנחנו רוצים ליצור פחות מ-120, מה שלמרות שלאדם בריא צריך להיות פחות מ-100, לסכרתיים קשה להגיע לפחות מ-100, שפיים אחרי ארוחה קטן מ-160, יש מקומות שכתוב קטן מ-180, בכל מקרה זה הכי קצת יותר גבוהים של האדם בריא, והמוגלובין סוכר, יודעים מה זה? המוגלובין A1C, זה איזשהו המוגלובין שמודבק אליו סוכר, ומה שהוא בודק, אנחנו רואים את זה בבדיקות דם, זה בודק את רמות הסוכר שלושה חודשים. זאת אומרת, זה לא, תקעתי את האצבע מה שראיתי באותו רגע, אלא ממוצע שלושה חודשים האחרונים, וזה ממוצע שנותן לנו אינדיקציה באמת על כל התקופה ולא על עד המזכירה בקרה מיידית. אז רוצה להיות קטן מ-7. אצל אנשים רגילים, זה בדרך כלל מגיע רק ל-5.6 הכי גבוה. ירידה במשקל, שוב הדגשתי, אני שוב חוזרת, זה מה שאמרתי, ירידה מתונה, משפרת את רמות הסוכר, פעילות גופנית. עכשיו, פעילות גופנית, כי פעילות גופנית, השריר לוקח את הסוכר מאדם, אדם שעושה באופן קבוע פעילות גופנית, הסוכר יורד. זאת אומרת, רוב הסכרתיים, כששאלתם קודם למה יש יותר סכרת בעולם, רוב הסכרת, זאת אומרת, הגרף של הסכרת, לא יודעים את זה פה, אבל יש גרף יפה שמראה את הסכרת עולה בעולם באותה צורה שהשמנה עולה. ולכן היום קוראים לזה, איך קוראים לשמנה באנגלית? אוביסיטי. סכרת דיאביטיס, והיום קוראים בתקופה הזאת דיאביסיטי. זאת אומרת, ככל שהשמנה עולה, סכרת עולה בדיוק באותה צורה. יש לנו יותר שמנים בעולם, מי שלא יודע, אחד מכל שלושה אנשים הוא שמן, זה מגפה, זה הולך וגובר. מה? זה מחלה כרונית, זה מוגדר בתור מחלה כרונית, זה בתור מגפה. אחת מתוך שלושה בארצות הברית, זה אותם נתונים בארץ. אחת מתוך שלושה בלתיים. זה הולך פה, עולה, אומרים שתוך, אני חושבת, 30-40 שנה, לא יהיו בכלל פה אנשים רזים. זאת אומרת, חזיתי לקטסטרופה עולמית, אם לא יהיה איזושהי תרופה או משהו כזה, אז ברור שאנחנו גם נראה יותר סכרת. יש כבר אני לא רוצה כל כך להתעכב על זה, אבל רק להגיד בכמה מילים, לא להיכנס לזה. הקשר בין השמנה, אני שוב מדגישה את זה, כי אנשים אומרים שמה לרדת במשקל, מספיק שאני אלך לעשות אולי דיקור, אולי אני אוכל קצת יותר טוב, הסוכר ירד, לא. מה שמצאו בשנים האחרונות שהשומן הכי מסוכן, זה השומן של הבטן. השומן של הבטן זה לא סתם שומן נחמד כזה שיושב ומרפד אותנו ואנחנו... ונחמד. אלא מה שבשומן הזה יש, הוא מפריש לנו גורמים דלקתיים, שמורידים לנו למשל גורמים כמו טיומור נקרוזיס פקטור, או ציטוקין שנקרא IL-6, או את הרזיסטין, זאת אומרת, זה ממש גורמים דלקתיים שמפריעים לפעילות האינסולין. זאת אומרת, האינסולין מפסיק לפעול, הוא לא רגיש, הוא לא עושה את הפעולה שלו. אתה מפסיק, כל החיבור הזה מהרצפטור, הכל שם לא עובד. וכשאנחנו מורידים את שומן הבטן, אנחנו מעלימים את התאי שומן, זאת אומרת, תאי שומן הרבה יותר משלם, אבל אנחנו מעלימים את החומרים הדלקתיים האלה, שהשומן מפריש, כי השומן נעלם. אז אני הרבה פעמים מסגירה את זה לאנשים, כי זה באמת חשוב להבין למה הם צריכים לרדת במשקל, זה מה שאמרנו. עכשיו תראו, אני באמת, מה שאני רוצה להביא בעיקר בהרצאה, ואני חשבתי על זה, אני חושבת שאני אתייחס באמת לשתי נקודות עיקריות. להיכנס לכל ההמלצות של הסכרת, אני אגיד משהו יותר בכללי, אבל את שתי הדילמות המרכזיות שאני רוצה להביא בשעה ולחלק את זה פחות או יותר לחצי, זה אחת זה הדילמה של הפחמימות. אני לא יודעת אם מישהו ככה שאל את עצמו כמה פחמימות מותר לאכול בסכרת, אם מותר בכלל לאכול פחמימות. בכל אופן, נוטים באופן טבעי להגיד לאנשים, תיזהרו מפחמימות, אולי תאכלו עכשיו רק קצת יותר חלבונים. מישהו כותב לפעמים, יש כאלה שכותבים, מפרידים לסכרת, כותבים פה, מייצים לאנשים לסכרת, או שאתם נעים זה, מפחד לעשות. כל המטפלים במדע לא ממליצים, בנטרופטים, כותבים לסכרתים, אנשים סכרתים,